מה עשית לעם ישראל? תגיד לי, מה עשית אחלה לעם ישראל? שלום, כבודו, שלום. שלום. שלום, אדוני, מה אלי? יברי, יברי. משפחה יהודייה ששרפו לה את הרכב 9 פעמים ופעמיים הציתו להם את הבית. גבירותיי ורבותיי, יושב ראש עוצמה יהודית, חבר הכנסת איתמר בן גביר. הוא מי זה בא? הוא מי זה בא? אז רבותיי, קבלו אותו, יושב ראש עוצמה יהודית, חבר הכנסת איתמר בן גביר. ערב טוב, ערב טוב, קריית גת, איזה כיף להגיע לכאן ולהרגיש בבית. אנחנו בעוצמה יהודית לא מסתכלים על עצמנו רק כתנועה של המגזר. באים מהציונות הדתית, אני בן הציונות הדתית, אבל אנחנו תנועה של כלל מדינת ישראל, של הפריפריה, של הצפון, של הדרום, של צעירים, של חיילים, של בוגרים, של חובשי כיפת שמיים. אין דבר כזה חילוני, זה מלשון חול. מה זה חול? כל יהודי הוא קודש, כל יהודי קודש, של חרדים, של באמת כל כך הרבה במגוון ציבורים שאנחנו אומרים, הבית שלנו זה הבית שלכם, כולנו יהודים וכולנו בעזרת השם ננצח.